כל ישראל מירושלים, כאן מלאכי חזקיה והחדשות. ועכשיו, לידיעה מרעישה. מכבי קריית מלאכי מליגה א' מודיעה על החתמה חשובה מאין כמותה. היא הצליחה לשים את ידה על בלם איכותי ומנוסה בליגה, שהיה מבוקש במספר קבוצות. הבלם לא עבר בליגת העל, מתרגש מאוד להגיע לקבוצה הכתומה, והוא כבר לא יכול לחכות לפתיחת העונה לדבריו. אוהדי מכבי קריית מלאכי, תעשו הרבה כבוד לבן אל אדרי.